רוצים לעבור לאושר עשור, הוא נמצא איתנו מומחה סייבר, ערב טוב לך, היית איתנו גם אתמול. מלאנה, ערב טוב, מה שלומכם? תשמע, שלומנו טוב, הכל מתפוצץ, אני יודע, הראל הגיש לי את הפלאפון מקודם, נזהרתי. אבל תגיד, מה, אתה לומד דברים חדשים כתוצאה מהפיצוצים גם היום של עוד כלי חשמל? מה אנחנו מבינים מזה? אנחנו מבינים שהיה פה מודיעין ברמת איכות מאוד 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 גבוהה. לא משהו, באמת, זה תקדימי בכל מחיר. אם דיברנו אתמול ודיברנו ושווינו את זה רגע לסיפור של יחי היש, לא נראה אירוע בהיקפים ובסדר גודל הזה, יום אחרי יום, במכשירים שונים, בציוד שונה, זה השפלה מוחלטת לחיזבאללה בכל תהליך שרשרת ההספקה שלה. אתה זוכר כזה דבר, אתה מכיר כזה אירוע שדומה בכלל, איזה צבא, או מדינת ישראל או מדינות אחרות, לא משנה. לא משנה מי עשה את זה. אנחנו ראינו במעלה הדרך, במהלך השנים, עוד אי שמה, מ-2007, ראינו כל מיני תהליכים של שרשרת הספקה, שלפי טיעונים זרים הם מחוברים גם לישראל או מדינות אחרות, בכל תהליך של החדרה או התמנה של פצצות, בתהליך של שרשרת הספקה, זה אומר שאני מתלבש על איזשהו משלוח, בתהליך השילוח אני מחדיר את מה שאני רוצה, ובסוף הוא מתפקד כפצצה או לא משנה מה, במקום שאליו הוא מגיע. פה אתה מדבר על היקפים עצומים, על כמה שרשרות הספקה, זה כבר לא שרשרת הספקה אחת, ואתה מדבר פה גם על משהו שלא ניתן לגילוי ונעשה לפני הרבה זמן. אם אנחנו משווים את זה רגע ליחי היש, יחי היש, מהרגע שהטלפון, מה שנקרא, הגיע לידיו, לא עבר הרבה זמן עד שזה יתפוצץ. פה אתה מדבר על לפחות 5 חודשים שהציוד יושב אצלהם. ועכשיו אני עוד לא יודע להגיד מה ההיקף של המכשירי קשר הנוכחיים, אבל אנחנו עוד לא יודעים להגיד, זה ממש די טרי, אבל אתה מבין שיש פה עוד מכשירים, עוד מכשור, עוד טכניקות, עוד ציוד והרבה יותר חומר נפץ, שזה בהיקף מרהיב בעיניי. תודה רבה. אושר עשור, תודה רבה לך, אנחנו נמשיך לעזר בך, תודה רבה לך.